שלום, שמי יונה יהב, אני ראש עיריית חיפה, העיר הקטנה ביותר בעולם עם כמות פרסי הנובל במדע הגבוה ביותר. ידוע לכל שזאת העיר היפה ביותר בישראל, אבל גם ידוע לכל שהעיר היפה בעולם היא ירושלים, בירת ישראל, שהיה לי הכבוד לעבוד שם לצידו של ראש העיר האגדי טדי קולק. חבל שמה שיודע כל העולם לא יודע בי-בי-סי, ומעניין אותי לדעת מה עוד הם לא יודעים. נשמח לעזור.